כיפת המצווה שלי. אני מתרגשת מאוד ושמחה לראות כאן את כולם. כולם בטח יודעים, אני ממש אוהבת לרקוד. כשאני עצובה, אני רוקדת. כשאני שמחה, אני רוקדת. וגם ש... אני רוקדת. לאורך השנה הזאת, התכוננו לבת המצווה שלי, התלבטנו הרבה איך לחגוג ומה יהיה הנושא שלי. ההורים שלי רצו שהנושא של בת המצווה יהיה ט"ו בשבט. הלכנו במצב תקופה לא קל לעם ישראל, ובגלל המצב התלבטנו אם לדחות את בת המצווה שלי, שלא יהיה בט"ו בשבט. והחלטנו שלא נדחה ונשמח יחד, אבל גם החלטנו שנעשה אם יהיה קשור לשמחה, צמיחה, ואז כמובן גם ריקוד. נעשה מסיבת ריקודים ענקית, כי זה מה שעושה לי טוב במצבים קשים לרקוד. ואז ראינו ששבת פרשה, בת מצווה, היא פרשת בשלח. שבת שירה. פרשה בשלח זו פרשה שבת מרים, שבה מרים, הנביאה בנשות ישראל, לוקחות עוף ורוקדות ואומרות תודה להשם. על זה שהוציא אותנו ממצרים, והציל אותנו מהמצרים. וקרא לנו את ים סוף. אני מתפללת שהריקודים שלנו הערב יהיו חימום לניסים, חימום לריקודים בבית המקדש השישי בקרוב. אמן! במהלך השנה הזו, שנת בת המצווה, עשיתי פרויקט, בת מצווה, ואני רוצה לספר לכם עליו. החלום שלי תמיד היה להיות ליצנית רפואית. למדתי השנה קורסים, בלונים, ג'אבלים, קוסמות ואיפור. אחרי הקורסים הלכתי לשמח בביתי חולים, זה לא היה לי קל. לראות את הילדים במכשירים ודברים לא נעימים, אבל זו הייתה מצווה חשובה ואני ממש שמחה שעשיתי את זה. אני מאוד אוהבת לשמח. ולבסוף החלטתי ללמוד על תפילה, ובעיקר על תפילת 18, והלכתי לקבר רחל עם בני דודות שלי. ישבתי ללמוד עם אמא ועם הרבנית שני טייגן. למדתי איתם את המשמעות של תפילת 18. למדנו למה משתחווים ומה המשמעות של כל קטע בתפילה. אופן אישי הדבר שהכי נגע בי זה שאני באמת עומדת לפני השם, באמת מדברת איתו, ואני מקווה מאוד שתמיד יהיה לי קשר של תפילה ודיבור עם השם. תודה לכולם שבאתם אז שוב, תודה לכולם שלקחתם חלק בערב הזה ובכל התהליך שעשיתי השנה. לפני שנתחיל בריקודים אני רוצה להודות לכמה אנשים חשובים לי בחיים. בלעדיך האירוע הזה לא היה קורה. את תמיד פה בשבילי כשאני צריכה אותך להקשיב לי, לדבר איתי, ואת האמא הכי טובה בעולם. מה שיחקתי בך, לבי. אבא. אבא, אתה האבא הכי טוב בעולם והכי מפנק שיש. קונה לי כל מה שאני רוצה ונותן ללכת לישון מתי שאני רוצה. תודה שהבאת לי ממתקים מאמריקה לבת מצווה. אוהבת אותך כל כך. סבתי, את תמיד מרגיעה אותי ועושה לי משאזים. את ממש כמו אמא שנייה שלי, ואני ממש שמחה שאת גרה לידי. להביר. דיוויד, איזה כיף שהצטרפת למשפחה שלנו. אתה מביא הרבה אור, אוהבת אותך. סבא, אתה לא פה איתנו, אתה לא איתנו פה עכשיו, אבל אני רוצה להגיד לך שאתה תמיד תישאר איתנו בלב. מסיום. סבתא, ממש כיף לי לבוא איתך לימי כיף, עם הלמדות דודות ולבד. האוכל שלך תמיד טעים, תודה על מה שאת עושה בשבילי. סייבי, אתה הזיידי הכי מגניב בעולם. תמיד עושה לנו מתנתחים, לוקח אותנו על הטקטורון וגם לאוטובוס, אוהבת אותך מלא. ועכשיו לחיים שלי, אריאלי, אריאלי ולי. אתה רוב הזמן מעצבן, אבל אני עדיין אוהבת אותך, אתה תמיד שם בשבילי. כשאני עצובה, אתה הראשון שבא אליי ואומר, רוצה פיפה, סתם אוהבת אותך. אוריה, יאיש, את כזאת חמודה, כל כך כיף לי לעשות לך איפור ותסרקות. כיף לי שאת אחותי. מומו, אתה הילד הכי חמוד בעולם שאני מכירה. כולם מתים עליך, אני אוהבת לשמור עליך, לקחת אותך לפארק,
אתה הכי מצחיק בעולם, לוי. תודה לדודים שלי, אתם הכי נחמדים ומגניבים שיש. אני כל כך אוהבת להיות איתכם באירועים משפחתיים. לבני דודים שלי, שירה, איתי, מיה, הדר, אביאן, מטה, רוני, שי, מעיין, עדי, יעל, נועם, טניה, מומו, זבי, טייטה, שלמה, נתן ולוי. כיף לי להיות איתכם, ואני אוהבת לעשות איתכם שיגועים. כיף. וכמובן לחברות, אין עליכם בעולם, הכי כיף. המטרה שלנו היום, ובכלל בחיים, היא להמשיך לשמוח, להמשיך לרקוד, וזה מה שאנחנו עושים היום. באמונה לרקוד, לשמוח, להודות להשם על כל הטוב שיש לנו בחיים. יאללה, בננות, בואו לרחבה.